בוקר טוב ושבוע טוב. היום יום ראשון, כ"ו בחשוון, התש"ף, 24 בנובמבר 2019. אני מתכבד לפתוח את הישיבה השבועית של הממשלה, ישיבה מספר 200, בירושלים, בירת ישראל. הממשלה תדון היום בין השאר בהגברת השימוש במידע הממשלתי לצורך שיפור המדיניות הממשלתית והגברת האפקטיביות של פעולות הממשלה. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. אתמול בוצע ירי על ניידת משטרה ביישוב דיר אל-אסד בגליל. החשודים נעצרו. אני רוצה לומר שאנחנו לא מוכנים לקבל התקפות על כוחות הביטחון. אנחנו נפעל בכל דרך, ואני מצא את הדין עם הפורעים, ואנחנו גם נפעל, נמשיך לפעול, כפי שאנחנו פועלים, להביא חוק וסדר לאזרחי ישראל ביישובים הערביים. הם זקוקים לזה, והמדינה זקוקה לזה. במקביל, אתמול הייתה חדירה, או לפחות ניסיון חדירה, של רחפן מרצועת עזה למדינת ישראל. הרחפן הזה יורט בהצלחה. אני מבקש למסור לכם שהקבינט קיים על האיום של הרחפנים כמה וכמה דיונים. זה איום חדש, איום מתפתח, ואיום משמעותי. אנחנו מפתחים באמצעים טכנולוגיים ואחרים כלים למגר את האיום הזה, לסכל אותו. אני הטלתי את המשימה הזאת על ראש המל"ל, שעובד יחד עם זרועות שונות בגופי הביטחון. אני מעריך שביכולתנו להביא לתוצאות שם, כפי שעשינו בהגנה אקטיבית, כיפות ברזל, להיות הטובים ביותר בעולם כדי לתת את מירב ההגנה לאזרחי ישראל. דבר שלישי, אתמול מפקד סנקו, מפקד הכוחות האמריקנים במזרח התיכון, הגנרל מקנזי, אמר שאיראן מתכננת התקפה נוספת. זה נכון, התקפות נוספות. אבל איראן תוקפת לא רק את שכנותיה ואותנו, איראן גם תוקפת את אזרחיה. ובשבועות האחרונים הם טפחו מאות מאזרחי איראן. זה משטר עריצות פר אקסלנס, שהדמות שלו והחזות האמיתית שלו נחשפת עכשיו לכל העולם. למי שהיה צריך הוכחה נוספת, זה משטר הטרור הגדול ביותר שקיים בעולם, גם כלפי אזרחיו פנימה. ולכן אני קורא לכל המדינות בעולם שרוצות להשיג שלום ויציבות באזורנו ובעולם בכלל, להצטרף למאמץ להפעיל עוד ועוד לחץ על איראן. וכן, דבר נוסף, לתמוך בישראל כשהיא פועלת נגד התוקפנות הזו. פעלנו וגם נמשיך לפעול. תודה רבה.